איתך? היי, תסתכל עליי. פועל לך איפשהו? ברגל שמאל. תן לי חטאים. כל טוב עכשיו. רגל שמאל? חבו עלינו! אני על הפצע? כן. חפה עליי לשם, מי זה פה? אמרו בוא תחליף אותי, בוא אברהם, בוא לפה. שמתי לו חטאים פה. טוב, מעולה, מעולה, זה אומר זהו, מה מטפל פה? יאללה, אני מעיף אותה. יאללה חבר'ה, להתפזר. יהוד יהוד